גל שלישיות הזמר ששטף את ישראל החל אי שם בשנות ה-50, כשישראל ידעה את תקופת הצנע עם פנקסי התלושים למזון. זוהי שלישיית הרבה אריק לוי, צבי בורודו והאיש בעל כל הבס, הלא הוא שימון ישראלי. הם הצליחו לא רק בארץ אלא גם בחול, וכששבו מצרפת השלישייה הזאת התפרקה. דודי פטימר, חוקר הזמר העברי. השלישי הביא את שירי הרועים והבוקרים לקדמת הבמה, מה שלא היה אז מובן מאליו, והפופולריות שלה זכתה נוצרה בעקבות ההרמוניות הנפלאות של השלושה ללא אגו.